It's Erev Tu B'Shvat. I'm here in Kfar Noor, Yamin Ord, in northern Israel. I had the great pleasure today of planting this new olive tree with my friends here at Yamin Ord Youth Village. Tu B'Shvat is a wonderful day to remember our responsibility to care for our environment. And in the Carmel, which suffered such a grievous fire 1 year ago, it's a time to remember our responsibility to replant and rebuild forests that have been damaged. And today, that's what we're doing with our friends here at Yamin Ord. Be'erev Tu B'Shvat. היה לי כבוד גדול לבוא לכפר נוער ימין עוד, איפה שאני נמצא עכשיו, לנטוע העץ. אני עדיין יכול לזכור את הנזק שהאש המשתוללת גרמה בשריפת הקמל לפני שנה. אני רוצה לקרוא לכם את נוסח ההקדשה של לוחית הזו. לציון הידידות עמוקת השורשים בין שתי האומות שלנו, ארצות הברית של אמריקה וישראל. Tu B'Shvat, פברואר 2012. אני מקווה שלכולם יהיו Tu B'Shvat שמח ושלכולנו תהיה סביבה בריאה בעתיד.